הנה אנחנו ליד אחד הברים, הבר המפורסם ביותר בבלפאסט, אנשים באים לבקר אותו. זה הפתח שלו, תכף ניכנס אליו. בר מעניין, מלפני כ100 שנה בערך הוא נבנה הבר הזה. תראו את האבנים פה, מאוד מעניינות, הקיר שלו מעניין מאוד. כן, אנחנו ניכנס עכשיו. תסתובבי אליי. No, it's going to take me about another 2 weeks. But did you find the place okay, yeah? Thank you very much. מה, את זוכרת אותו? איך את זוכרת אותו?